את אותם כוחות. כמה שתורה תהיה יקרה בעיניי, לפחות כמו טיול, לפחות כמו איזה הנאה, זה יעבוד. בעיה מתחילה רבותיי שלצערנו, אנחנו מתפללים, ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך, זו תפילה. אני אתפלל לפניך. תעזור לי שאני אשמח ויעלוז בדברי תלמוד תורתך. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך. והאר עינינו בתורתך, תאיר לי את העיניים, שאני אראה באמת שזה, אין דבר יותר גדול מזה, אין בעולם, טוב לי תורת פיך באלפי זהב וכסף, אין בעולם רבותיי, תהפכו את כל העולם, כמו שאומר אור החיים הקדוש, כמו שאומר אור החיים הקדוש, אם היו מרגישים בני אדם ותואמים טעמה של תורה, שווה ביניהם בין עולם כסף וזהב בערך מינה אחת, כמה גדולה היא התורה, כמה המתנה הזו גדולה ועצומה. נכון, שאתה שומע את זה עכשיו זה נשמע כן כמו איזה דרשה, אבל זו אמת, אז למה אני לא מרגיש את זה? ואם ריק הוא מכם הוא ריק, יש לנו חסימות. יש לנו, זה אנחנו בני אדם, יש לנו חסימות. כך כותב בעל התניה, יש מסכים. האור של השם, בעל התניה אומר, עוז וחדווה במקומו. יש שמחה למעלה בשמיים. נו, אז אם יש שמחה בשמיים, אני צריך גם להיות שמח. כי אור השם מגיע אלינו. אז למה האדם עצוב? אומר הבעל התניה, יודע לך. אתה היית צריך להיות שמח כל החיים שלך. למה אתה עצוב? כל עבירה שעשית, עשית מסך וחסמת בפני האור הזה להגיע אליך. אומר, ברגע שהאדם, אומר, ותראה מה שאני אומר, תבדוק את זה, תראו כמה זה אמיתי. ברגע שהאדם אומר, לכאורה זה נראה הפוך. ברגע שהאדם יושב ואומר, בעל התניה לבצע חשבון נפש ויבכה על ההבנות שלו. מה זה אומר לכם? זה נראה לכאורה, אם אני אבכה על ההבנות שלו, זה נהיה בדיכאון. אומר, בעל התניה, תראה, שים לב טוב, רבותיי, זה כל כך אמיתי, שאחרי שתבכה על ההבנות שלך, פתאום אתה מרגיש איזושהי שמחה בפנים. למה? כי אור השם חדר אליך. אומר, ברגע שאתה בכית על ההבנות, הורדת את הסטרא אחרא למטה למטה, אור השם הגיע אליך. מביא את עליך היום. טוב, הכל קיים. קיימים כוחות, קיימים אורות רוחניים עליונים, קיימים, הכל קיים. רק יש חיסרון במקבלים. יש חיסרון, יש מסכים, יש הפרעות, יש כל מיני דברים ש... דעות קדומות שלנו, ששמע, ללמוד תורה זה קשה, וזה לא בשבילי, וזה לאנשים מיוחדים, וצריך לבנות לזה, וצריך להיוולד כזה. זה כל כך הרבה שטויות, בלי הפסקה. תורה ניתנה לכל אחד ואחד, ותן חלקנו בתורתך. כל אחד חלקו שלו ניתן לכל אחד מאיתנו חלק בתורה. אחד ניתן חלק בפשט, אחד ניתן חלק בזה, אחד בזה. כל אחד יש לו את החלק שלו. כל אחד אמור להשלים את אותו ייעוד שהשם נתן לו.